יתהלך לפניי ויהיה תמים. כלומר, אתה לא צריך להסתבך בחיים. אתה צריך לעשות רק דבר אחד. התהלך לפניי, לך בדרכיי, עבוד את השם, ומה יהיה? אל תדאג. היה תמים. הכל יהיה בסדר. אני בעל הבית על כל העולם, על כל ההוויה, ואני אדאג לך. היה תמים. אל תתרקם, אל תשאל שאלות. מתי הוא אמר לו את זה? לפני ברית מילה. מה הבעיה בברית מילה? למה דווקא זה? 10 ניסיונות התנסה, ברית מילה אחד מהם. אחר כך, וירא אליו השם באלוני ממרא. מה אכפת לי אם זה אלוני ממרא או זה מקום אחר? אלא בזכות ממרא. כי היו לו חברה, 3 חברים, ענר אשכול וממרא. והוא התייעץ איתם. למול או לא למול? ענר ואשכול אמרו לא. ממרא אמר כן. לכבוד זה! ויראה אליו ואלוני ממרא. מה זאת אומרת הוא מתייעץ? אם השם אמר לו, צריך לעשות. מי זה הנר אשכול? הוא ממרא, מי הם? מה הם? מוזר מאוד. ולמה דווקא פה התייעץ? למה כל הפקודות של ריבונו של עולם הוא לא התייעץ? וזה אחד מ10 ניסיונות. מה זה ניסיון כל כך קשה ברית מילה? כואב, בסדר, כואב, נו. הערבים אמורים לעשות ברית מילה בגיל 13. כואב. יש בעלי תשובה, עושים ברית מילה בגיל 20, 30, 40. אז מה, אז מה? זה, זה, זה כל הסיפור. חתך. חצי שנייה, אחר כך כואב קצת, נו. מה, מה זה ניסיון? תשובה. יש תירוץ לקושי הזאת בספר מדבר שור. עמוד, מי שירצה יסתכל. עמוד קופסא דזיין. אבל זה לא מה שנלמד, אלא נלמד תשובתו של הגאון מווילנה בספר כל אליהו. ויראה אליו השם באלוני ממרא, ופירש רש"י הוא שנתן לו עצה למילה, לפיכך נגלה בחלקו. ביאור העניין יש לומר כי אברהם אבינו עליו השלום, היה כל השתדלותו להכניס גרים תחת כנפי השכינה, שלא על מנת לקבל פרס. זה היה האידאל שלו בחיים. לקרב אנשים לשם, לעבודת השם, לאמונה בשם, לזה הקדיש כל חייו. גם חפץ השם הצליח בידו, כמו שכתוב, ואת הנפש עשו בחרן. כי פירוש זה תרגום מונגלוס. הצליח הרבה מאוד, ברוך השם. איך הצליח? אפילו דיברנו לפני שבוע, דור המבול, ומה, איך הצליח? תשובה, אומר הגר"א, וזה מפאת שהאומות בימי אברהם, אמונתם השווא הייתה כבודה עליהם כל כך,
הדת שלהם, עבודה זרה שלהם, הייתה כל כך קשה ומכבידה. גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש ללואיהם. כאב להם, אבל אין ברירה. אברהם אבינו לבש שלום, ניבא בשם השם, לעבוד ליחיד ומיוחד, ועבודה כוללת רק האמונה, עם שבע מצוות נעימים. מה עם שבע מצוות? לא לרצוח, לא לנאוב, לא לגזול, לא לאכול איבר מן החי, לא להרכיב אילן בשאינו מינו. זה לא שבע מצוות, זה נוח, אבל זה גם מצווה. זכה שהיה דבריו נשמעים. עבודת השם, זה נחמד, זה נעים, ולא כל השיקונות שלכם. ואומנם עכשיו ביקש השם יתברך מאיתו, ב-99 שנה לחתוך בשר עורלתו, וכן יעשה לכל זכר, בין 8 ימים נתיירא, אברהם אבינו עליו השלום שם על ידי זה, לא יימשכו אחריו הבאים להתגייר. איזה אכזרי, מתנפל על תינוק, חותך, מה זה? וגם על עצמו, מה זה? למה אתה חותך? מה הוא עשה לך? מה? אתה גם מטורף, אתה מדבר, דברים יפים, לא לרצוח, לא נראה, וגם אתה נגד עבודה זרה, אבל גם אתה מטורף אחד, סוגריים. לילד קטן בן 8 ימים, זה ממש לא מכאיב. אבל הוא בוכה, כתב הפילוסוף הצרפתי מונטיין. גוי, הייתי בברית מילה. התינוק הקטן, חמוד לבוש לבן, והמוהל תופס את הסכין, ובמהירות הבזק עושה לו ברית מילה, והתינוק פורץ בבכי. אבל אחי ירושי, הוא בוכה הרבה פרוחות מאשר אצלנו הנוצרים, כשמטבילים אותו במים קרים בכנסייה. אז לא להגזים. אני לא ראיתי אף פעם איך מטבילים תינוק בכנסייה, אבל ראיתי תינוק סבון מקלחת באמבטיה עיניים. הוא בוכה הרבה הרבה יותר מברית מילה. אז לא להגזים. על כל פנים, מה אתה חוזה ממנו? מה אתה חותך? מה? התלבט. אברהם אבינו. אבל יש לך מצווה. בסדר. מצווה בשבילי, ברית מילה. ומצווה לקרב כל המין האנושי. מה עדיף? אני מוסר את הנפש. מפסיד מצווה. כדי לקרב כל המין האנושי. נוח היה לו להפסיד לעצמו מסחרו הטוב, ורק לקבץ מאמינים בעולם. לכן הוא התייעץ עם הגויים האלה. מה אתם חושבים? יתרחקו, יבואו. לכן התייעץ עם הנכד אשכול וממרא. שניים הראשונים הסכימו עמו בזה. עזוב, חבל. יותר טוב כלל העולם, כלל ישראל, כלל העולם, שהמצווה שלך. אך ממרא, יעץ לו שלא למרוד נגד הציווי שנצטווה מפיו יתברך. כלומר, הסברה שלך, שזה ירחיק אנשים, היא סברה נכונה. והקדוש ברוך הוא לא יודע את הסברה הזאת. אתה גילית את הסברה הזאת. הוא יודע את זה הכל. אז הוא אמר לך, תעשה. אבל אני אפסיד להפסיד, לקביץ מאמינים בעולם. והקדוש ברוך הוא לא יודע שתפסיד. אז הוא ציווה, אל תתחכם. התהלך לפניי, ויהיה תמים. הגאון מווילנה אומר,
הלאה. על פי זה יש לבאר מאמר הילקוט שמעוני בפרשת העקדה. וכן זה יש בסל סנהדרין דף פטט. בשעה שהלך אברהם לשחוט את יצחק בנו, פגע בו השטן ואמר לו, הנעשה דבר אליך, כושל יקימון מלך, וברכיים קורעות תאמץ, כי אתה תבוא אליך ותלה, תיגע עדיך ותבעל. למה אתה עושה שטויות? אתה כושל. אתה דברים מבהילים אתה עושה. שוחט ילד קטן. אמר לו אברהם אבינו, אף על פי כן. אמר לו השטן, זכור נא מי הוא נקי עבד. אתה רוצח. אתה לא תצא מזה נקי. אמר לו אברהם, בתמימות אני הולך. אני תמים. השם אמר, כל הסברות שלך הוא מכיר, אני הולך. פירוש, השטן אמר ראה, על ידי הקדע הזאת, מה תפסיד? כי ידעת, על ידי אשר, בשאר האמונות הים ככושל, כושל יקימון מלך, אותו כושל מלך, מקימים אותו. ומלך שאמרת, לא כן עבוד את השם, יקימון מלך. וברכיים קורות בשאר האמונות, קורות משתחווים בשאר האמונות. היה אתה? תאמץ. כן, כושל יקימון מלך. וברכיים קורות, תאמץ. אבל עכשיו, כי אתה תבוא אליך אשר תשחוט את בנך יחידך, ותלה ותיגע עדיך שתעשה מעשה האומות ותבהל. אתה תבוא אליך לעשות אותו דבר ותלה חולשה תיגע עדיך ותבהל. זה תבהל, לא ירסו לו, איזה מין אכזרי. הוא אומר מולך מולך לא לשחוט, והוא עושה את זה. שלום. ואמר אברהם, אף על פי כן, ציווי הבורא יתברך עליי. והשיב השטן, לא דיבר השם בך, זה לא השם, זה דמיונות שלך, זה קשקוש. אחי שמעת ענקי עבד וישרים נחרדו? אמר אברהם, אינני מתיירא מזה, כי בתמימות אני הולך, ואינני מערער חס וחלילה אחר הציווי של הבורא יתברך. כלומר, זה אותו עיקרון. דבר שירחיק ממנו את כולם, כי זה אכזרי. בספר שור, מדבר שור, הוא אומר דברים דומים, אבל לא עושה. אם כן, אברהם אבינו, הייתה לו מידת התמימות. מה שהשם אומר, עושים. לא מתווכחים, לא מתחכמים, לא אומרים סברות. מה אסור לומר סברות? תגיד כל הסברות שאתה רוצה. אבל מה שהשם אומר, עשה. דומה לזה, אין היה. ברכות, א', נ', ה', ברכות ו' עמוד ב'. לא נקרא את הכל. החסיד, הענב, מתלמידיו של אברהם אבינו. אברהם אבינו הוא חסיד, הוא ענב. איפה אתה רואה שהוא חסיד וענב? אנחנו בטוחים, אבל איפה? אתה מתנהג ככה. החסיד הענב מתלמידי רבי. באמת זהו יסוד החסידות והענבה, שלא
ללכת בגדולות. אל תדבר גבוהה. אל תטפס על הקירות. אל תגיד כל מיני רעיונות מופלאים. ושלא לזלזל. בכל דבר מוסרי, אנשפי השכל המופשט, אין לה מקום כל כך. שכל מופשט, תיאוריות מופשטות, שכל. אל תלך על פי זה, כי צריך לדעת. כי לא על השכל המופשט לבדו יחי האדם, חיימים האיתים. אנחנו לא נגד שכל מופשט. כל מיני סברות מופשטות, אבל זה לא כל החיים. כי על פי המעשים הטובים. על כן, ירא השם וחרד לדברו. ואברהם אבינו, עליו השלום, ביטל את שכלו גם כן, והאמין בשם אחד. והאמין בשם, אחר כל התפלספותו, באמונה פשוטה, כפי המפרשים בניסיון העקדה. ניסיון העקדה, אסור לרצוח, והשם אמר, ויצחק יקרא לך זרע, ואני אפסיד את ההשבעה. הכל אמת. עכשיו, תשים את ההתפלספות בצד, את הסברות המופשטות בצד, ותעשה מה שהשם אומר. אברהם אבינו, האדם הכי חכם על פני כדור הארץ, סידור עולת ראייה, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ויעקב, גישות שונות. אברהם אבינו מצד החוכמה, כבר בגיל 3. רמב״ם, הלכות, עבודה זרה פרק א' הלכה א', כבר בגיל 3 הוא חקר. כתב ספרים נגד עבודה זרה, 400 פרקים נעלמו. כתב ספר יצירה. אבל אחרי כל ההתפלספות וכל השכל המופשט, האמין בשם והתנהג בפשטות. אותו עיקרון. ועוד פעם, אנחנו לא נגד השכל. כל היום עוסקים פה בישיבה בשכל. אבל השכל זה לא הכל. מה יש עוד? התום. תום. תמימות. תמים תהיה. שמונה קצים, שמונה קבצים, ה' ר' כ' ו'. לעולם יכבד אדם בעצמו את צד התום שבו. הצד שאין התחכמות השכלית חודרת עליו, אליו. שכל לא נכנס. אין לך זכות כניסה. תום. והתום הנפשי עושה את פעולתו. כי דווקא שם חודר האור האלוקי בלי הגבלה וצמצום של השכל. אתם מבינים מה אומר פה? אם אני לומד בשכל, זה מצמצם את האור האלוקי? זה אני מבין, זה אני מבין. מה שאני מבין, אני מקבל מה שאני לא מבין. אני תמה, צריך עיון וזה. התום. הכל נכנס. כל האור האלוקי, כל הדיבור האלוקי, בלי המסננת של השכל. רק שהוא מתעדן ביותר, לפי ערך של אור התורה וחוכמה שבו. אנחנו לא נגד לימוד תורה, לא נגד חוכמה. אחרי התום. קודם תום. אחר כך תום. בבקשה. נקשה, נתארז, נברר, אבל קודם תום. הוא מעשה בכומר, נוצרי, שלו שני תלמידים. לימד אותם. הקשו עליו קושיות. אותה קושיה שניהם. אבל לא אותה גישה. אחד הקשה קושיות, לדעת אם זה נכון או לא. השני הקשה קושיות, להבין. הוא בטוח שזה נכון. זה 100% נכון. אבל אני רוצה לברר, לעדן. זה בסדר. ובזה יבוא לכבד את התום הטבעי שבעולם בכלל. התום שבו והתום שבעולם. בעולם יש הרבה אנשים תמימים,
פשוטים. את רגשי ההמון הפשוטים. ההמון, הוא לא יודע להתפלסף, הוא לא יודע ללמוד גמרא אפילו, הוא לא יודע מה אתה רוצה מהחיים שלו. אני עומד בפנים, אני עומד בחוץ, בעל הבית בפנים. טוב, פשטות, תמימות, אפילו נאיביות. לפעמים מתרגמים תמימות בלועזית, נאיביות. נאיביות זה מילה הצרפתית. תכבד את רגשי ההמון הפשוטים, ויקבל מהם הרבה דברים טובים וישרים. תלמד מן ההמון. אורות הקודש כרך ג' פרק שנקרא האינטליגנציה וההמון. יש אנשים, יש בכל חברה אינטליגנציה גבוהה, טוב מאוד, אבל הם מזלזלים בהמון. אתה טועה. יש דברים שהמון הוא יותר מאינטליגנציה. יש דברים מאינטליגנציה יותר מהמון. הבנות, פשוטות, יסודיות, ראשוניות. ההמון יותר טוב מהאינטליגנציה, שהיא מסתבכת. ואיך הוא אומר? בים של שחר, זה כמו בירה תוססת בראש. אבל אם יש סוגיות מורכבות, קושיות, תירוצים, ההמון מאבד ידה ברגליו, בזה האינטליגנציה. בגמרא. במדרש, יפה לימדני עם הארץ הזה. יש דברים, מבין יותר טוב. פעם הייתה פרשת האח, שכחתי שמו כנהוג. נוצרי, כומר, יהודי שהתנצר עם אמו, בצרפת. גם עזר ליהודים בשואה. בא לארץ, אמר אני יהודי. על פי חוק השבות, קבלו אותי. אבל הוא כומר נוצרי. אז מה יהיה? בית דין, בגץ, בגץ. הבגץ הסתבך בזה חודשים. נכון? זה, זה, זה יהודי זה, הכומר הזה? אבל הוא יהודי שהתנצר, ההתנצרות לא פועלת. בסוף אמרו, נשאל את השכל הישר. יש סעיף כזה בבגץ, שכל הישר. פוק מי עם הדבר. תשאל את העם מה הוא אומר. שאלו את העם, נגיד שאלו אנשים במחנה יהודה, זה יהודי או גוי? מה נו? גוי, נגמר! מה שהם קשקשו בפילוסופיה משפטית חודשים, המון במילה אחת, גוי. זה יהודי זה? נו. חכמים מדי אלה, חכמים מדי. אז לפעמים צריך ללמוד מההמון. פוק חזה, מהי עם הדבר? לך צא ראה מה שעם אומר. ובזה יבוא לכבד את התום הטבעי שבעולם בכלל. ועל ידי חיבור, אך דו זה, בין השכל והתום, יגרום שהעידון הפנימי שלו, עידון, סברות, יחדור גם כן בין השדרות האמוניות. והרבה ברכה בעולם. אתה רוצה להשפיע על ההמון, דברים עמוקים, קודם תהיה אתה מושפע על ידי ההמון, דברים תמימים. קודם.
ואז תוכל להשפיע עליהם. אבל קודם אתה תלמד מהם את הערך של התום. שמאמר, אמר הראי"ה, תום הוא מדע. מדע זה טוב? זה טוב וזה לא טוב, זה הורס. מה אתה מציע? לא מציע כלום, אין מה לשאול, המדע ימשיך להתקדם, הטכנולוגיה תתקדם. אי אפשר לעצור. חבל על הדיון. אבל שרה להוסיף תום. עוד יותר מדע? עוד יותר תום. עוד יותר תום. מכירים? סידור עולת ראייה. צריך לשתות יין בפורים. לסלק את השכל. הוא טוב השכל. יש יותר טוב. רבי שמחה מונה מפסישך אמר, ארבע כוסות, לסלק את השכל. אמר לתלמידו רבי מנחם מיקוצק, רבי מנחם מן מיקוצק, אתה יש לך שכל עצום, הנה כוסות גבוהים של יין, לבטל את השכל. אז אין סתירה. התום זה אמונה, זה תמימות. אורות הקודש בית שין כף גימל. סוף כל סוף ינצח הקודש את העולם. החשבונות הפשוטים שגם לבבות בני של ילדים מרגישים במיטותם, הם יהיו יסודות החיים. מפי עוללים ויונקים, ייסד את העוז. יסודות העולם, זה המחשבות הפשוטות של הילדים. מפי עוללים ויונקים, ייסד את העוז. מאמר במאמרי הראייה על החינוך. לייסד את העוז של המבוגר על הילדים. המבוגר יש לו כוח. כוח פיזי, כוח שכלי, כוח ארגוני. הילד אין לו, אבל יש לו תום. על התום אתה בונה. לא במקום התום. קומה על התום. חקירה. האם השם ברא את הילדות בשביל הבגרות, הבגרות בשביל הילדות? אולי הילדות בשביל הבגרות. האידאל זה להתבגר, כמו שהורים אומרים, נו, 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 מתי כבר תתבגר? הילדות היא מכשיר את הבגרות, לא. העיקר זה הילדות. אבל הילד צריך לאכול משהו, לגור, צריך בגרות כדי לטפל בילדות. הצד השני הוא הנכון, כי הילדות שם ייסד את העוז. איגרת החינוך של בעל התניא בספר התניא. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים, לא יסור ממנו. טוב, חנוך לנער על פי דרכו, אני מבין. צריך לדבר לנער על פי דרכו. אבל גם כי יסכים, לא יסור, למה לא יסור? כשהוא יסכים, צריך דברים עליונים. לא! זה לא במקום. זה לא אלטרנטיבי. זה תוספת. גם כשאתה מסכין, אל תסור מן הדברים של הילדות. אתה בבת אחת ילד, בבת אחת צעיר, בבת אחת זקן. הוא מביא, הרב קוק, שם, אמר על החינוך, בת קוף כבת כף, בת כף כבת זין. כלומר, שרה אמנו הייתה בבת אחת בת זין, ובת כף, ובת קוף. הילדים. רבינו בחיי על התורה הגדולי אומה נשתפכו לא בחוכמתם אלא בתמימותם. וכן השופטים. אבל יש רצון לדעת. מה אתה רוצה שנהיה מטומטמים? יש לנו סקרנות.
בריאה, ישרה. מה, נהיה תמימים, טיפשים? תורת השם תמימה? משיבת נפש. עדות השם נאמנה, מחכימת פתי. מחכימה. אלא אמרנו כבר 20 פעם. ודאי שזה לחכים. אבל לא לחדול, מיות, תם. צריך תמימות, צריך ענווה. אברהם מבין. לא כל נושא אפשר לחקור. לא כל נושא אפשר לשאול. יש נושאים, ככה זה. לא פתוח לדיון. גמרנו. אין מה לדון. כבשים ונשנה תמימים. עיין עולת ראייה. כבשים תמימים. גם אנחנו תמימים. הצור תמים פועלו. גם השם הוא תמים. תמים תהיה עם השם אלוקיך. אם חסיד יתחסד, אם גיבור תמים, תתמם. יעקב אבינו, איש תם, יושב אוהלים. רש"י, אינו חריף לרמות. אינו חריף לרמות. ומה עם פרשת עשיו? לא, הוא תם. אמא שלו אמרה אותו רמה, הוא יודע לרמות. אין לו שום בעיה. אבל זה לא העולם שלו. זה לא החיים שלו. וגם כשהוא מרמה, הוא תם. אמא, אבא שלי, יקלל אותי. לך. עליי קללתך בני. בתמימות הוא הלך. אמו אמרה לו. אז הוא הלך. לבן רמאי. אחיו אני ברמאות. אז איפה התמימות? זה לא קשור. לפעמים אמרנו צריך להיות חכם. החפץ חיים. אספות אגודת ישראל. העבירו פתקים. אמר, תעבירו לי את הפתק. מה, הרב לא סומך עלינו? תעבירו את הפתק. הרב כתוב, תמים תהיה מה שלוקחה. אם השם אלוקיך תהיה תמים, לא עם עסקני אגודה. רוצה לראות מה כתוב על הפתק. אז ודאי, צריך להיזהר. אבל, זה משאיר את התמימות. על פי רוב בתורה, אין הגדרות של בני אדם. נדיר מאוד. הוא ענב, הוא זה, הוא זה. פה, איש תם. כי אתה עלול לחשוב שהוא לא תם, אתה טועה. הוא תם. אבל כשצריך, יש חוכמה. כמובן וכידוע, מי שייסד הרבה מאוד, יסוד התמימות, זה רבי נחמן. בנה יסוד היהדות על התמימות. מי שהוא כתב, שרבי נחמן לא היה מקובל ולא היה פילוסוף. הגיב רבינו הרב ציודה בספרו נתיבות ישראל החלק ב' עמוד צד ו' בהוצאה הראשונה, שלא היה מקובל, עזוב שטויות. תראה כל ההסכמות עליו מקובל. אבל מה שאתה אומר, שלא היה פילוסוף, אתה טועה. הוא היה פילוסוף. התיאור שלא היה פילוסוף הוא שלא כראוי ונכון לפי שבשליליותו הוא שולל, לא היה. הסתמית המוכפלת, זאת אומרת, לא היה פילוסוף. ביותר הוא כאילו נוטל כל ערך של הגיון מחשבה מקורי מהמתואר. הוא לא פילוסוף, רבי נחמן,
הוא לא יודע להתעמק, הוא כזה, אשר באמת, גם בשלילתו את הפילוסופיה, ובהדגשתו את ערך התמימות והפשטות, יש בה מעמקות המחשבה של מקוריות קדושה. קדושה. משהו שולל את הפילוסופיה. והוא מעלה על נס את התמימות. זה חוכמה גדולה. זה עמקות גדולה מאוד. זה פילוסופיה גדולה מאוד. וכמו שהוגדרה הפילוסופיה של רבי יהודה הלוי, ספר הכוזרי, בתור הפילוסופיה של שלילת הפילוסופיה. זה פילוסופיה של שלילה. הוא מוכיח באורח פילוסופי. רבי נחמן, לא ללכת אחרי הפילוסופיה, אלא אחרי התמימות. אחר כך הוא מזכיר התקשרות עם הצדיק, התקשרות האמונה בצדיק וכו'. מעשה, יש הרבה סיפורים, רבי נחמן, על התמימות. מעשה באוצר, מעשה בחכם ותם. החכם הוא חוכמולוג בריבוע, ותם הוא תמים. ובסוף התם נעשה מושל במדינה. והחכם נבלע ידי השטן, תקראו את הספר הזה. גם הסיפור של בת המלך האבודה, זה מלא תמימות. כל סיפורי רבי נחמן זה עניינים מוסריים תמימים, אבל בצורה של סיפורים. אנחנו מביאים סיפורים. ספר בת המלך האבודה כתוב, לא היה אדם שקרא את הסיפור הזה ולא היו לו הרהורי תשובה. ולכן, רבי נחמן הוא הלוחם הראשי על התמימות. אפשר להיות חסיד ברסלב, לא חסיד ברסלב, כן חסיד, לא חסיד, מתנגד, לא מתנגד, תקיף נגד רבי נחמן, זה לא הנושא שלנו. אנחנו מדברים פה על יסוד התמימות שהאדיר רבי נחמן. ובסוף באמת מתברר במעשה החכם והטעם, שהטעם הוא חכם גדול, יותר מהחכם, אבל דרך תמימות. ולסיום, נתיבות עולם, נתיב התמימות. אני לא אקרא כל נתיב התמימות, אני לא תמים, אני כן תמים, אבל אלא בדילוגים. כי ישרים ישכנו ארץ, ותמימים יוותרו בה, ורשעים ארץ יכרתו, ובוגדים יסחו ממנו. לכאורה, הרשעים והבוגדים, הם תופסים את המושכות, ותמימים, חנונים, אתה טועה. הם נשארים. שמור תום, תהילים. הראשון זה משלי בית, תהילים קפה. תום ויושר יצרוני, המזיין. שמור תום וראה יושר, וכן הרבה. ויעקב נקרא איש תם. עכשיו הוא מסביר מה זה תם. התמים, הוא הולך בדרך הישר מעצמו, בלי שום התבוננות. רק הולך בדרכו בתמימות. אין לו התבודדות, אין לו ביקורת. ויעקב איש תם, היה נוהג בתמימות. דילוג, נשארים בתמותם, ואינם יוצאים בתחבולה מן התמימות. והפך התמים הוא הבוגד, אשר בוגד בתחבולותיו. התמים הולך בתמימות. כשבספרי, כשאתה תם, חלקך עם השם אלוקיך. על ידי התמימות, אתה מחובר לשם. וכן דוד אומר, ואני בתומי תמכת בי. ובתהילים, ואני בתומי אלך.
פדני וחונני. תמים תהיה עם השם אלוקיך. מה זה תמים תהיה עם השם אלוקיך? תמים תהיה. או מול השם אלוקיך, מפני השם אלוקיך. עם. כי כאשר הוא עם השם, יוצא מיד אשר רוצים לשלוט בו. מי שתמים הוא עם השם, מובלע בשם. מי שלא תמים, הוא רחוק. ואתם מדביקים בשם לכם, חיים כולכם היום. הוא חי על ידי הדביקות. הדביקות, התמימות. תם, הפך מן המת. מי שיוצא מן התמימות, הוא יוצא מן החיים. אדם הראשון, לפני החטא, היה עם השם. לא היו בו תחבולות, חוכמה יתרה. והנחש היה ערום. נפקחו עיני שניכם, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. אז מה? דבר זה ידיעה יתרה. אתה לא צריך להיות כאלוהים יודעי טוב ורע. הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב ורע. הוא אומר לך, זה טוב וזה רע. זה ידיעה יתרה. אתה יודע יותר מדי. חוץ מעצמו של אדם. כי הידיעה אל הרע, אין צריך לאדם. אתה לא צריך. השם אומר לך, זה רע. זה רע. לכן הקושה שהקשה הרמב״ם ז"ל בספרו מורה נבוכים, וכי נותנים שכר על עבירה. מורה נבוכים, מאמר א', פרק א', שאל אותו איש חכם. השם אמר לא לאכול לסדר טוב הרע. הוא אכל, מגיע לו עונש. בתוך שכר הוא קיבל, שהוא יודע טוב הרע, שזה חוכמה גדולה מאוד. אז זה? וכי נותנים שכר על עבירה? שמפני שעבר מצוות השם יתברך, נתן לו שכר, שידע בין טוב ובין רע? והיה משכיל יותר ממה שהיה לאדם קודם? לא. יצא שכרו בפסדו. כי החוכמה הזאת, הזאת היא התחכמות שיצאה מן התמימות וגרם לו המיטה. חטא האדם הראשון זה התחכמות שיוצאת מן התמימות. על יסוד התמימות, כן התחכמות. חז"ל, אמר רבי יצחק, כל המתמים עצמו, הקדוש ברוך הוא מתמים עמו. שנאמר עם חסיד תתחסד, ועם גבר תמים תתאמם. גם אמרנו, ומאחר שהוא עם השם יתברך, מצד שהוא תמים, גם כן השם יתברך הוא עמו. אדם כמו זה, אינו ברשות עצמו. הוא לא בא לבית על עצמו, הוא לא מרים את האף, אני, רק הוא עם השם יתברך. כאשר תמים תהיה, אין אתה מתחכם בתחבולות שלך, שם עצמך, האני. כי כאשר הוא משכיל, השכל הוא מן השם יתברך. צריך להשכיל, השם נותן לך שכל. אך העורמה והתחבולה הוא לאדם מצד עצמו, ובשביל כך אינו מהשם יתברך. עד יסוד התמימות יש שכל, זה אלוקי. לא תמימות, תחבולה ועורמה זה בלי השם, זה אני. ניתוק מהשם. תומת ישרים תנחם. התמימות עצמו מנהיג אותו אל הטוב ולתכלית. שבת בחטא. כתפוח בעשה היער. למה נמשלו ישראל לתפוח? לומר לך, מה תפוח זה פריו קודם לעליו? אף ישראל הקדימו נעשה לנשמה. הקדימו נעשה לנשמה. נעשה! אחר כך נבין. תמימות. לא נשמע, נדון,
נברר. לא, נעשה. אחר כך ודאי, נלמד, אין בעיה, אבל קודם נעשה. ההוא מינה, נוצרי, וחזי לרבה, ראה את רבה, דקמה עין בשמטתה, למד תורה, ויתבה אצבעתה דידה, וישבה האצבע שלו, תות עיקרי, תחת הרגל, לא שם לב, יושב לו על היד. וכמה יצבעו? לוחץ אותו. וכמה? ואין מצבעת דמה. האצבעות שלו יוצא מהם דם. כנראה לא פסע, ישב על היד. יצא דם. אמר לי, אמא פזיזה. אתם אמא פזיזה, אתם היהודים. דקדמות, קדמיתו, פומה לאודנה. הקדמתם. את הפה לאוזן, נעשה ונשמע. אמרתם, נעשה. רגע, קודם תשמעו, במה מדובר. עקדתי בפח הזותייך וכמה הייתה. אתם עדיין פוחזים. תבדוק, אל תשים יד. ברישה יבואו לך למשמע. קודם אתה צריך לשמוע, נעשה ונשמע קודם. אם עציתו, אם אתם יכולים, קבליתו, קבלו. אם לא, לא קבליתו. אמר לי, אנן סגנינן בשלמותה. אנחנו הולכים בשלמות. כתיב בן, כתוב בנו, תומת ישרים תנחם. הנך, אתם, הנך אינשיר, אנשים האלה, נוצרים. דסגן בעלילותה, הולכים בעלילות, בתחבולות, כתיב באו, וסלף בוגדים ישדם. עם ישראל, אומר המהר"ל, הולכים בתמימות, בלי מחשבה חיסונית, לא הולכים בתחבולה. הולך בתום, ילך בטח. אשרי תמימי דרך, ההולכים בתורת השם. עד כאן נתיב התמימות, עד כאן התמימות, תמימים תהיו, תמים תהיה עם השם אלוקיך, עד כאן.